ערב טוב לכולם, בשעה 8 ואנחנו נתחיל את הוובינר היום. ברוכים הבאים, ברוכות הבאות לעוד וובינר של החברה לבריאות הנפש בקהילה, והערב בשיתוף פעולה עם המרכז לבריאות הנפש שלוותה. נמצאים איתנו היום בהנחיה של המפגש איתי פרופסור שלמה מנדלוביץ', מנהל המרכז לבריאות הנפש שלוותה. אני עידו לורי, יושב ראש החברה לבריאות הנפש בקהילה, ויש לנו כבוד רב לארח את הדובר הערב, פרופסור יובל נריה. יובל הגיע לשלוותה, נסע לאילת, לאזורים מפונים רבים, וללמוד מקרוב על מה שקורה שם, ישב עם צוותי הטיפול והמתנדבים, ומשמש כזרז חשיבה לגבי היום שאחרי וההיערכות לכך מבחינת הנגשת הטיפול. כולנו יודעים שישראל, תושבי מדינת ישראל עוברים טלטלה בימים האלה, המלחמה בדרגות שונות של חשיפה, מצבים מסכני חיים ועוד רבים אחרים מתמודדים עם שכול ואובדן, ויש עשרות אלפי מפונים מאזור עוטף עזה ועכשיו גם מהצפון, מעין פליטים בתוך המדינה, ולמצב הזה יש השלכות נפשיות של טראומה, אובדן ואבל. כדי לעזור לנו כקלינאים להתמודד עם האבחון והחשיבה על הנגשת טיפול למספר גדול כל כך של פונים פוטנציאליים, פרופסור נריה מצטרף אלינו, ויוכל ללמד אותנו על מה למדנו מאירועי 9/11 והנגשת שירות טיפול בעקבות האירועים האלה. מי שלא מכיר, החברה לבריאות הנפש בקהילה בהסתדרות הרפואית מוקדשת לקידום הטיפול הנפשי והחוסן בקהילה, ובחברה בעצם חברים אנשי טיפול ממקצועות בריאות הנפש, פסיכיאטריה, פסיכולוגיה, עבודה סוציאלית, סיעוד פסיכיאטרי, מטפלות באמנות ועוד ועוד. והשותפים הטבעיים שלנו בקהילה הם כמובן רופאי משפחה, ילדים, שיקום, גריאטריה ועוד. כמה הערות טכניות, הוובינר יוקלט ויהיה זמין דרך אתר החברה לבריאות הנפש בקהילה. אנחנו מודים לידידי שלוותה שתמכו בהגעתו של פרופסור נריה לארץ בתקופה קשה זו. אני מאחל לנו ערב שקט עם למידה פוריה, כדי שנוכל להרבות את הטוב בעולם עם הידע שנקבל הערב. לצערנו, אף אחד מאיתנו לא בממ"דים כעת, ואם תהיה אזעקה, אנחנו נקטע את ההרצאה ונמשיך אחר כך. יובל, בבקשה. אוקיי, שלום לכולכם ברחבי הארץ ובכל מקום שאתם נמצאים. אני אעלה את השיקופיות של ההרצאה שלי ונתחיל. שנייה אחת. ובכן, התבקשתי לשוחח איתכם היום על השפעות הנפשיות של טראומה המונית, ובתור שכזו, אחת האסוציאציות הראשונות שעולות היא אירועי 9/11 בניו יורק לפני 22 שנים. אסוציאציה נוספת שעולה היא כמובן ההפתעה האסטרטגית של מלחמת יום כיפור לפני שפרצה בדיוק 50 דקות, 50 שנים ויום אחד לאחר מלחמת יום הכיפורים. שנייה אחת. ובכן, מה מטרות ההרצאה היום, או מטרות הוובינר? אחד זה ניסיון שלי לסרטט את תמונת המצב בתחום בריאות הנפש, כפי שאני רואה אותה. זה יכול להיות קצת סובייקטיבי, ואני מניח שיש דעות לכאן ולכאן. כמו שאמרתי, נדבר טיפה, או נשווה טיפה את מה שקורה עכשיו לפיגועי 9/11 בניו יורק. אני אנסה לסרטט בקווים כלליים את ההשפעות הנפשיות על ציר הזמן. אחד הלקחים הכי חשובים של 9/11 מתוך מאות מחקרים שנעשו בארצות הברית, זה שהתגובות הפוסט-טראומטיות הן ארוכות טווח ומשתנות בהתאם לציר הזמן, ואני אנסה להתייחס קצת למה ניתן ואולי מה צריך לעשות. ובכן, מה קרה לנו לפני שבועיים וחצי? ראשית, אובדן חיים עצום בגודלו בזמן קצר של אזרחים וחיילים, נושאי נשק ולא נושאי נשק, על פני שטח לא גדול, דרום מדינת ישראל, עוטף עזה, ערים שבסביבה. פגשנו, הייתי אומר שוב, בניגוד אולי למשאלת הלב שלנו, אויב שעשה את שיעורי הבית כמו שצריך, תכנן כמו שצריך, והצליח להפתיע את הצבא, את המודיעין,
ואת כל העולם בעצם. אנחנו מדברים על היקף, מה שנקרא מגניטיוד של האסון, כמגניטיוד מאוד גדול באופן נומינלי, 1,500 יותר הרוגים, 200 חטופים ושבויים, מספר גדול של גופות שעדיין לא זוהו, המספרים האלו בלתי נתפסים. לצערי, עם תפקוד צבאי וממשלתי לקוי, בתור בוגר מלחמת יום הכיפורים, אני כן רואה את הדמיון, הייתה התראה, או סוג מסוים של התראה, כמובן קונספציה, התעלמות, ובסופו של דבר, גם בקרב אנשים טובים היה תפקוד לקוי. ואנחנו עומדים במקום שיש לנו, יש לכולם מחסור גדול בכוח אדם אבחוני, כוח אדם טיפולי בתחום בריאות הנפש, אולי בתחום הבריאות בכלל, וזה על רקע של משבר שירותי בריאות ארוך ומתמשך. ושוב, החברה הישראלית מסתמכת על גילוי התנדבות מרשימים ביותר, תורמים פרטיים, מתנדבים, מאות, אלפי מתנדבים, עבודה מדהימה של ארגונים מתנדבים, חלקם אפילו עברו באופן ישיר מפאזה של מחאה לפאזה של התנדבות, דברים באמת מרשימים בהיקפם ובגודלם. ושוב, ברקע אובדן לכידות, על רקע חוסר יציבות פוליטית, כל זה מביא אותנו לכמה הגדרות שקשורות בטראומה. אולי ההגדרה הראשונה היא טראומה אישית, על רקע של אובדן, בעיקר אובדן חיים, אירועי פחד קיצוניים אצל ילדים, אצל מבוגרים, אצל זקנים או קשישים, ודאגה עצומה לחטופים, לבני המשפחה, במעגלים היותר רחבים, ובנוסף לכך כניסה למלחמה, כניסה לא מאורגנת ולא מסודרת למלחמה שהולכת להימשך זמן. זאת הטראומה ברמה האישית. הטראומה ברמה הקולקטיבית, כפי שרמזתי, היא חשובה ביותר לתיאור. אנחנו רואים, לצערי, הרס של קהילות, של משפחות, מסיבי, ארוך, רחב טווח. אנחנו רואים הרס פיזי של יישובים, קיבוצים שאי אפשר לחזור אליהם, בתים שרופים, מחנות צה"ל שרופים ונטושים, וכל זה שוב על רקע היעדר תפקוד מערכתי, הייתי אומר אפקטיבי, כי היה תפקוד, היו מעשי גבורה מדהימים שלא ראינו, ואני מקווה שלא נראה כמותם ever, אבל בסך הכל כמערכת אורגנית, שהיא יודעת לנהל אירוע, לחלק אחריות, להגיד מה לעשות. אני חושב שעד היום עדיין אנחנו לא מרגישים שיש דבר כזה, וכל זה מוביל לשכבה נוספת של פגיעה, שזאת הגדרה, זה מין פינוטייפ יחסית חדש, שתואר לא רע בשנים האחרונות, בעיקר מאז המלחמות בעיראק ובאפגניסטן, שנקראת moral injury. וזה סוג של פינוטייפ שיכול להיות קשור בתסמונת פוסט-טראומטית או בדיכאון, אבל לא בהכרח. ובמקרה הזה אנחנו רואים תופעות שבהם אנשים נחשפו לאי אכפתיות, לחוסר אכפתיות, למצב שבו הם היו נטושים, הרגשה שהם נבגדים, הרגשה שאף אחד לא שם לב לביטחונם. אגב, התחיל כנראה גם לפני המלחמה, ועם תחושה שכל אדם לנפשו, וכמובן, זה מין לייר כזה, זה מין שכבה כזאת, שיכולה ללכת עם הפרעות נפשיות מובחנות, ויכולה גם להיות עצמאית. מה קרה ב-9/11 לפני 22 שנים? אלו תמונות שאולי טיפה מזכירות, התקפת הטרור הגדולה ביותר בארצות הברית, מגדלי התאומים נפגעו פיזית על ידי 2 מטוסים גדולים,
אגב, טייסים חובבים, טרוריסטים, שהתאמנו בבתי ספר לטיסה בארצות הברית במשך חודשים, התאמנו לטוס, השתלטו על מטוסים תוך כדי מסלול התעופה. שוב, אותו דבר, אויב מתוחכם, אויב יצירתי, שמפתיע, הפתעה אסטרטגית, מעצמה, אולי המעצמה הצבאית הגדולה בעולם, מעצמה כלכלית הגדולה בעולם, בעיר הבירה של המעצמה הזאת, המרכז הכלכלי בניו יורק, כישלון מודיעיני, כישלון אסטרטגי, ואז כאילו הפרופורציה של ההרוגים נראתה לכולם מאוד גבוהה, 2,800 הרוגים. עשיתי היום חישוב קל, אני מקווה שאני לא טועה, מתוך 285 מיליון אמריקאים בשנת 2001, אני מצטער על המספר הזה, אבל זה איפשהו 0.00000, בסוף זה 9, ו14,000 מפונים, אז זה נראה המון. אני רק מזכיר לכם שבישראל יש לפחות 100,000 מפונים על פחות מ10 מיליון אנשים. לא מקטין את האירוע, אבל אתם כבר יכולים לשמוע את דעתי באשר לפרופורציה, להיקף של האירועים האחרונים בישראל, הוא ענק, הוא הרבה יותר גדול מאשר מה שהיה בארצות הברית בספטמבר 2001. אבל אם נחזור לאיפה שאנחנו רוצים להיות היום בהרצאה, נסתכל שנייה על אפידמיולוגיה, על מחקרים שנעשו במסגרת אפידמיולוגיה פסיכיאטרית. זה מחקר לורה שפורסם די קרוב לאירועים, שנתיים אחרי אירועים, והוא מראה לנו, הוא משווה בין שתי קבוצות, בין קבוצת האנשים שלא חשופים באופן ישיר לאסון התאומים, הם מתחילים באזור 5% PTSD באוקטובר, נובמבר, חודשיים אחרי הפיגוע, כמו שאנחנו רואים, over time זה יורד לפחות מ1%. גם אצל אלו שנחשפו באופן ישיר, איבדו קרובים, או היו בבניינים ורצו החוצה מהמגדלים, או אנשים שהיו קרובים מאוד לאזור האסון, מתחילים משיעורי טראומה, שיעורי PTSD גבוהים, באזור 15%, אבל גם הם, בסופו של דבר, יורדים לאזור 2%, בסביבות 6-7 חודשים אחרי האירוע. מה שאומר, לפחות באשר ל-9/11, מה שנראה בהתחלה כאסון נוראי, איום ונורא, שיוביל הפרעות נפשיות ארוכות טווח, בסופו של דבר, כשמסתכלים על הקהילה כולה בניו יורק, במדגם שהוא מדגם ייצוגי, אנחנו רואים תופעה מאוד מאוד מעניינת, ששיעורים די גבוהים של PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder, בתחילת האירוע, כשמודדים אותם over time, במקרה הזה 3 פעמים, בכלים תקפים, אנחנו רואים שהשיעורי ה-PTSD הם כמעט ונעלמים. באנגלית זה נקרא diminished rates. ומאידך, וחשוב לזכור זאת, ואני אדגיש את זה מאוד בהרצאה, כשאנחנו עושים זום-אין על אוכלוסיות בסיכון, במקרה הזה זה מחקר שעשיתי עם אימון של ה-NIMH האמריקאי, שבו עקבתי אחרי קבוצה של כמה מאות אזרחים בצפון מנהטן, שלא נחשפו, רובם לא נחשפו באופן ישיר ל-9/11, ועקבנו אחרי שנה ואחרי 4 שנים. מדדנו במקרה הזה PTSD, דיכאון מג'ורי, MDD, ו-Generalized Anxiety Disorder, שזה חרדה כללית, והשווינו שוב בין הקבוצות למיניהם. אז בואו תראו מה ראינו. מה שראינו זה
ראינו שאחרי שנה, חשוב לי להגיד במקרה הזה, שקבוצת האזרחים הזאת, למרות שהיא קבוצת אזרחים רגילה, הם ברובם מהגרים, חלקם אפילו מהגרים ללא אזרחות. אתם יודעים שניו יורק סטייט היא מדינה יחסית מתקדמת, מבחינת האפשרות של אנשים שאין להם אזרחות להישאר ולעבוד בה, ואפילו לקבל שירותים רפואיים. הם באים למרפאה פריימרי קר קליניק כזאת בקולומביה, ושם אנחנו פוגשים אותם. הם ברובם אנשים יותר מבוגרים, הרבה מהם מאוד היו נשים מבוגרות, הם אנשים שיש להם תסמונות רפואיות שונות ומשונות, החל מ-cardiovascular disease, diabetes וכל מיני דברים כאלו. וכשאנחנו מסתכלים על אוכלוסייה כזאת, היא טיפה יותר פגיעה, שהיא אוכלוסייה של מהגרים עם פחות משאבים כספיים ורפואיים, אנחנו כבר רואים שיעורי PTSD הרבה יותר גבוהים, במקרה הזה כמעט 10% שנה אחרי 9/11, יורד בערך חצי אחרי 4 שנים. שימו לב את שיעורי הדיכאון, ואני מדבר פה על אוכלוסייה של בני אדם שהם לא מטופלים בבריאות הנפש, מסתובבים עם מעל 20% של דיכאון, ואחוזי הדיכאון נשמרים עם חלוף הזמן קבוע 4 שנים. כשמסתכלים על PTSD, השווינו שם, השוואה של PTSD יכולה להיות חשובה בעבודה שתעשה בישראל בחודשים הבאים. השווינו בין אנשים שחוו אובדן של בן משפחה או חבר קרוב, לבין אנשים שנחשפו באופן ישיר ל-9/11, או היו באזור המגדלים, או עבדו במגדלים, לבין אנשים שנשארו בוושינגטון הייטס, או ב-Upper West Side, או ב-Upper East Side, ולא נחשפו באופן ישיר, והסתכלנו שוב במקרה הזה על Post-Traumatic Stress Disorder, ואנחנו פתאום רואים שאצל אנשים שחוו אובדן, אנחנו רואים 17% של ריסק ל-PTSD, שיורד ל-10% ולא יותר אחרי 4 שנים. באופן די מפתיע, אנשים עם חשיפה ישירה נשארו באזור 4% ולא השתנו עם הזמן, ודווקא לגבי חרדה כללית אנחנו רואים ירידה יפה, אבל מה שחשוב מתוך השקף הזה לזכור, שאובדן של בן משפחה או חבר קרוב הוא גורם טראומטי ממדרגה ראשונה. כשאנחנו בודקים מה קורה עם דיכאון מג'ורי, גם כאן אנחנו רואים את ההשפעה האדירה, ההשפעה הנפשית האדירה שיש לחשיפה לאובדן. שליש מהמדגם הזה יוצא חיובי עם דיכאון מג'ורי, והרמה הזאת של הדיכאון נשארת כפי שהיא, מ-33 של 27 אובר טיים, עם הזמן החולף, דבר שהוא די מרתק. פה אנחנו רואים הרבה מאוד דיכאון גם אצל אצל קבוצת הנחשפים באופן ישיר. ואפילו שמסתכלים באופן ספציפי על מחשבות אובדניות, שימו לב לתופעה מאוד מעניינת, שאם תרצו להשתמש בה כשאתם מסתכלים קדימה אל העתיד הצפוי לכולנו, שנה, 2, 3, 4 שנים מהיום, אנחנו רואים שאצל הקבוצה שחוותה אובדן נפשי, אנחנו רואים שהסיכון למחשבות אובדניות עולה עם הזמן, פי 3 כמעט. שזה תופעה מעניינת בעצמה, ואז השאלה כמובן היא, האם אפשר להגיד משהו כללי על אוכלוסייה של נחשפים לטראומה, ואני כרגע מנסה לכוון אתכם לאיזושהי השקפה או לאיזושהי תמונת עולם, שאולי תגדיר בעתיד
את השאלה מי בסיכון ולמי צריך לתת תשומת לב בקהילה ובקליניקה, גם הפרטית וגם הציבורית. אז זה איזשהו דאטה, דווקא דאטה מתוך קוהורט של ילדים, שנחשפו בכלל לרעידת אדמה, וכמובן עוצמת הפסיכופתולוגיה או סוג הפסיכופתולוגיה הוא בוודאי שונה מאירוע טרור ומלחמה כל כך גדולים כמו שיש לנו פה, אבל באופן כללי שימו לב לזה שיש לנו 4 סוגי תגובות. באנגלית 4 טראג'קטורים, כן, 4 סוגים של תגובה. שימו לב לקו הצהוב הזה כאן למטה, אנשים שמתחילים עם רמת סימפטומים מאוד נמוכה, וגומרים עם רמת סימפטומים מאוד נמוכה, וזה בערך מעל מחצית מהאוכלוסייה הזאת של הילדים, וזה נכון בהשוואה להרבה מאוד אירועים טראומטיים, חיילים, אזרחים בכל מיני מדינות, אנחנו רואים שהקבוצה הכי גדולה באוכלוסייה, היא קבוצת האנשים שלא מושפעים בצורה פתולוגית, בצורה קיצונית מהאירוע, בין אם הטראומה היא קשה ביותר או לא. המוח האנושי בנוי לאבד אירועים טראומטיים. אני אומר פה משהו כללי, אני גם אסייג אותו מיד ואגיד שעד גבול מסוים. כלומר, אנחנו בנויים לאבד אירועים טראומטיים עד גבול מסוים, ואני אוהב להסתכל על הסיכוי לפריצה, לאונסט של התסמונת הפוסט-טראומטית, כקש ששבר את גב הגמל. השאלה תמיד עד איפה, עד מתי, כמה אנשים יכולים להיחשף בלי להישבר, ומי שצופה בטלוויזיה, אגב, אל תעשו את זה הרבה, כי זה לא מועיל לבריאותכם הנפשית, אבל בסופו של דבר מה שאנחנו שומעים זה על זה שבני אדם יכולים לעמוד בדברים שנראים על הנייר כבלתי אפשריים. זאת הקבוצה הצהובה. עוד קבוצה נורא מעניינת היא הקבוצה האדומה. הקבוצה שדווקא מתחילה עם רמת סימפטומים גבוהה. הם נראים לנו נורא חרדתיים, הם נראים לנו שהם בסיכון. והנה, בחלוף הזמן, שימו לב, כעבור 30 חודשים מאז החשיפה לטראומה, אנחנו רואים צניחה מדהימה שנשמרת לאורך זמן אצל אנשים שהיו סימפטומטיים או מאוד סימפטומטיים בהתחלה. מה שניתן ללמוד מזה, זה שבנוסף לקבוצת החוסן הטבעי, שמתחילה נמוך וגומרת נמוך, יש קבוצה אולי עוד יותר מעניינת, שבה יש סימפטומים מיידיים, ואפילו מדאיגים, שעם הזמן מקבלים איזו תצורה של רזיליאנס שהוא מאוד מרשים. והקבוצה הזאת היא קבוצה של במקרה הזה 7%, אני מתקשה אפילו להציע מספר למה יהיה פה בישראל, אבל אני מבטיח לכם שאתם תראו הרבה אנשים שמתמודדים, הייתי אומר כהלכה ובצורה אפקטיבית, ואתם תראו לא מעט אנשים, ואפילו אולי תראו אותם בקליניקות שלכם, בבתי הספר, ובמרפאות הציבוריות, בקופות חולים, שהתחילו מאוד מבוהלים ומאוד חרדתיים ולא יכולים לישון, וככה וככה, והנה עם הזמן משהו מסתדר, משהו מתארגן, וזה נורא נורא מעניין. עכשיו, ועוד יש 2 קבוצות שהן קבוצות שכדאי לשים אליהן לב. הקבוצה האפורה, היא קבוצה שכמעט שליש מהקוהורט הזה שאני מתאר אותו, היא קבוצה שמתחילה עם סימפטומים בינוניים, ונשארת עליהם, מין קבוצה כרונית כזאת, של אנשים שהייתי קורא להם אנשים עם שריטה משמעותית, כן, שהם ממשיכים לתפקד, למרות השריטה, הם חווים סימפטומים פוסט-טראומטיים, חלק מהם מקבלים טיפול וחלק לא, וככה הם ממשיכים במשך לפעמים שנים ארוכות. אנחנו למשל יודעים על ניצולי שואה, שהגיעו לארצות הברית כפליטים אחרי מלחמת העולם השנייה, ותפקדו נהדר,
למרות דיווחים של בני המשפחה, של ילדים, של בני זוג, שמתארים אנשים עם פוסט-טראומה, עם סיוטי לילה, עם פלשבקים, עם סף כעס נמוך. אלו האנשים האלו, אלו האפורים האלו, והם נמצאים סביבנו, הם נמצאים בתוכנו, חלקם זה אנחנו, ואנשים שהם יכולים להכיל את רמת העוררות הגבוהה והרמה הסימפטומטית. ומעליהם עוד קבוצה קטנה שהיא מאוד חשובה, שהייתי קורא לה הקבוצה הכרונית. אנשים שמתחילים גבוה וגומרים גבוה, ולפעמים למרות הטיפולים שאנחנו נותנים להם. אנשים שלצערנו, או שאנחנו לא יכולים לעזור להם, הם עצמם לא יכולים לעזור לעצמם, אנחנו נראה אותם עם הרבה רילפס, אנשים שחוזרים ונשנים, אנשים שאולי אפילו לא יוכלו לעמוד בעומס הנפשי, ויחפשו כל מיני פתרונות, שזה התמכרויות, אולי סמים, נקווה שאנשים האלו יקבלו את מה שמגיע להם, אבל אני חושב שבכל חברה שעוברת טראומה, יש איזו תופעה נורא נורא עצובה, שבה חלק קטן מהאוכלוסייה, במקרה הזה מדובר על 6-7% שהופכים להיות חולים כרוניים, או מטופלים כרוניים. הייתי רוצה לשים טיפה זרקור על חשיפה למדיה, חשיפה לטלוויזיה, חשיפה לפייסבוק, טוויטר, טיק טוק, וכיוצא בזה. הכלים הדיגיטליים האלו הם נורא משמעותיים בחיינו, בעיקר בחיים של אנשים צעירים, אבל לא רק. והטלפונים הופכים להיות, החכמים הופכים להיות חלק מאיתנו, אנחנו משתמשים בהם להרבה מאוד מטרות טובות, ובעיקר בתקופה של לחץ וטראומה, הוואטסאפ עובד שעות נוספות, אנחנו מעבירים אינפורמציה, אנחנו חולקים אינפורמציה. ויחד עם זה שימו לב שעוצמת או משך החשיפה לשידורים בטלוויזיה ולסושיאל מדיה, פעם אחרי פעם במחקרים שנעשו, מופיע כגורם סיכון משמעותי להפרעות פוסט-טראומטיות. ראינו את זה בתקופה האחרונה עם הקורונה, מאוד מאוד חזק. ראינו את זה אצל בני נוער, ראינו את זה אצל מבוגרים. מצד אחד זה כלי הכרחי כדי להתקיים בעולמנו, מצד שני החשיפה בעיקר לוידאוס ולוידאוס גרוטסקיים, שמביאים באמת את הדימויים הכי קשים על התנהגות אכזרית ישר לתוך המוח. אנחנו מתוך סדרה ארוכה של מחקרים שנעשו כבר אחרי 9/11, חלקם המחקרים שאנחנו עשינו, ועד היום, דרך כל מיני אירועים טראומטיים, אני חושב שאנחנו רואים פעם אחרי פעם שחשיפה מוגברת לכלים הדיגיטליים היא דבר שבמקרה הטוב לא מזיק, ובמקרה הרע מזיק. מה עוד? איזה עוד משתנים מנבאים יש לתסמונות פוסט-טראומטיות? עכשיו אני תכף אדבר טיפה על למה אני קורא תסמונות, אבל אולי בגדול בואו נדבר על השלושה המרכזיים, שזה PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder, זה דיכאון וזה חרדה כללית. קודם כל, סוג ועוצמת החשיפה, דבר הכי חשוב, ככל שאנשים נחשפו למשהו שהוא יותר גרוטסקי, יותר קשה, יותר מסוכן, יותר מפחיד, פעם אחרי פעם הראינו שיש קשר שאנחנו קוראים לו dose response relationship או associations, בין עוצמת החשיפה לבין ה-outcomes. ה-outcomes זה גם האם בכלל תהיה פריצה של סימפטומים פסיכיאטריים, פוסט-טראומטיים, ומה יהיה משכם, וכמה הם יגיבו לטיפולים. והתשובות הן ברורות ככל שעוצמת החשיפה וסוג החשיפה עולה.
החשיפה הטראומטית היותר קשה היא תמיד זאת שקשורה במה שנקרא אינטרפרסונל, עם בני אדם אחרים. יש דבר אחד, זה לפחד מטיל, מאיזה קסם שיורד, ודבר שני, זה לראות את המחבל בעיניים, יורה, פוגע, רוצח, כל דבר שקשור באכזריות אנושית, הוכח פעם אחרי פעם שיותר מסוכן מאשר טראומות שהן טראומות יותר כלליות. כמובן ששבי ואובדן של בני משפחה ובני משפחה נהדרים, הם הולכים להיות גורמי סיכון ראשונים במעלה. גם לגבי השבויים והחטופים עצמם, עצם החוויה היא הולכת להיות, היא חוויה טראומטית, גם אצל אלה שיחזרו בשלום, וכמובן אצל בני המשפחה שלהם. פינוי מהבית. שוחחתי היום עם קולגות כאן בשלוותה, תמיד ידענו שבריחה מהכפרים, מהבתים, מהעיירות, כל רחבי העולם הוא דבר מאוד מאוד טרגי. אני זוכר שהייתי בקולומביה, בבוגוטה, בקולומביה לפני כמה שנים, ועקב מלחמת, עקב הפעילות של ארגוני הקרטל שם, ותכננו איזה פרויקט, ולבוא לשם ולראות אמהות עם ילדים, יושבים על מדרגות הכנסיות, ומחכים שמישהו ייגש אליהם ויציע משהו לאכול, ויציע קורת גג. היא תמונה עצובה וקשה. בישראל היום יש internally displaced person, שלא לומר refugees, או אפילו war refugees. זה מה שקורה בישראל, יש מעל 100,000 איש שעזבו את הבתים שלהם, ורק בגדיהם עליהם, הרבה פעמים, והם מגיעים לכל מיני מקומות, לקרובי משפחה, עוברים מעיר לעיר, עוברים לבתי מלון, או שאין להם לחזור, או שהם לא יכולים לחזור איפה שהם באו. הבריחה מהבית, הפינוי מהבית הוא דבר מאוד טראומטי. רגשי אשמה הוא דבר מאוד נפוץ אצל אנשים שנחשפו לטראומה. בחלק מהפעמים רגשי אשמה הם לא מוצדקים, ובחלק מהפעמים באופן שראוי לשים אליו לב, בעיקר בהבנה, כדי להיות אמפתיים למטופלים שלכם, בחלק גדול מהפעמים רגשי אשמה הם, אני אקרא להם מוצדקים, או יש להם בסיס במציאות. שימו לב לזה, כי הדבר הכי קל לנו זה להגיד למטופלים, אני מבין שאת מרגישה אשמה, שאתה מרגיש אשם, אבל שים לב, זה בעצם פירוש שאתה נותן למציאות. הרבה פעמים, במיוחד באירועים טראומטיים של mass trauma, כמו שאנחנו חווים כאן, רגשי אשמה באמת קשורים לכך שאנשים נטשו בני משפחה, או לא עזרו לבני משפחה, או חווים אשמת הניצול, כן? survivor guilt מאוד מאוד חזקה, שיש לה בסיס עובדתי. ואז השאלה, מה עושים עם זה בטיפול? זו שאלה שאין לה פתרון מלא, יש לי מחשבות על זה, אבל זו תופעה מאוד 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 קשה. הפגיעה בקהילה, הפגיעה בכל הקיבוץ, היא כמובן גורם תיקון גדול, דיברנו על חשיפה לרשתות חברתיות, ורק לשים איזה זרקור קטן על אובדנים שהם לא בהכרח אובדנים של בחיי אדם, אבל הם אובדנים נורא משמעותיים. למשל, אובדן של משמעות. אתם זוכרים את ויקטור פרנקל, שסיפר לנו שלמינינג, למשמעות, יש תפקיד מאוד מאוד חשוב, בטיפול, בשיקום. יש הרבה מאוד אנשים מסביבנו, בתוכנו, שמרגישים שמשהו נורא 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 גדול הלך פה לאיבוד, בשלושה שבועות האחרונים, שנוגע במשמעות, בזהות, בהזדהות, באמון,
וכולי. נחזור לניו יורק לרגע, אם זה מתאים לכם, ואני אגיד לכם מה מצאנו. אני באופן מאוד מפתיע, 3 ימים לפני 9/11 הגעתי לארץ כדי לתכנן את שנת הלימודים באוניברסיטה. חזרתי אחרי 2 של פוסט-דוק בארצות הברית, ועוד לא היינו בטוחים וככה, והמשפחה נשארה מאחור, וכך שאת 9/11 עצמו לא חוויתי מקרוב, אבל הגעתי אחרי כמה ימים חזרה למשפחה, ודי מהר הוצע לי להצטרף לצוות של חוקרים ומטפלים במחלקה לפסיכיאטריה באוניברסיטת קולומביה, וכמובן למעורבות מאוד מאוד גדולה ואינטנסיבית שקשורה באירועים האלו. ומה שראינו בגדול, זה קודם כל שיש בניו יורק של 2001, עיר מודרנית, ליברלית, שיש שם יותר פסיכואנליטיקאים, אני חושב, מכל מקום בעולם. אנחנו רואים מחסור ענקי בקלינאים שמבינים מה זה טראומה נפשית. וזה לא דבר שהוא מה בכך, כי עם כל הכבוד, אם אתה פסיכואנליטיקאי ואפילו, או פסיכואנליטיקאית ואפילו פסיכואנליטיקאי מעולה, מה לעשות במקרה של טראומה המונית, זה לא דבר שאת או אתה רגיל לעשות. וכמובן ידע מאוד מוגבל בשיטות טיפול שקשורות בטראומה. שוב ראינו מה שרואים פה בארץ, זמינות אדירה של מתנדבים, כולם רצים למטה לעזור, קראנו לזה זה honeymoon phase, זה עכשיו גם מה שקורה בישראל, המון התנדבות, המון כסף שזורם, המון רגשי אשם של אנשים שהם לא יכולים otherwise להיות מעורבים, וזה נותן איזו הרגשה של ביחד, שאיזשהו פיצוי על הכאב הגדול שקשור בטראומה עצמה, המון מתנדבים, המון משאבים, חוקרים שמסתובבים בשטח וחושבים על מה הלאה. במקרה האמריקאי הייתה גם עדיפות די גדולה מיד במימון למחקרים שקשורים באסון, גם למחקרים קליניים וגם למחקרים אפידמיולוגיים, תחושת שליחות מאוד גדולה, כל דברים די חיוביים, וידע ישראלים היו צמאים לידע מתוך ישראל, על מלחמת יום הכיפורים, מלחמת לבנון, בעיקר בהמשגה של תגובות פוסט-טראומטיות, בעיקר בשלב המיידי, איך להבין אותם ומה לעשות איתם. במחקרים של זהבה סולומון ואריק שלו ואחרים, הם כמובן היו מחקרי לבנון, וגם מחקרי יום כיפור שהייתי מעורב בהם, היו אז זמינים ועשו בהם שימוש רב. והמחסור מצד אחד, וההנימון פייז מצד השני, של כסף, של מימון, של איכות ליזמות קריאטיבית, יצירתית, הובילה לכל מיני דברים מאוד מעניינים. למשל, אני הייתי מעורב בבנייה של קונסורציום כזה בין אוניברסיטת ניו יורק אוניברסיטי, NYU, מאונט סיני, קולומביה, ואפילו היה עוד איזה בית חולים אחד ששכחתי את שמו, בלוויו אולי היה מעורב. פתאום אנשים ומוסדות שבדרך כלל התחרו אחד בשני, יצרו שותפויות, כתבו ביחד גרנטים, השיגו ביחד מימון, לעשות עבודה קלינית ועבודה מחקרית. הדבר הזה הוביל להכשרה מסיבית של מטפלים בניו יורק, מאות מטפלים בניו יורק, שהכשרנו אותם בטיפולים בטראומה, הכשרנו אותם בחשיפה מתמשכת, הכשרנו אותם בטיפול באבל טראומטיים, ובנינו איזו קבוצה גדולה של מטפלים, שרובם אגב עובדים באופן פרטי וחלק מהם עובדים באופן מוסדי, שיודעים מה זה טראומה. נתנו להם תעודות קיום בקורסים האלו, ונוצרה איזו הרגשה של הזדהות
ושל שותפות ושל ביחד כזה שהוא מאוד, שהיה מאוד מעניין, איזו מין הרגשה, אני חושב שאתם גם מרגישים אותה היום בארץ, ויש איזה ניסיון, איזה רצון לעשות דברים אחרים, לעשות דברים חדשים, לעשות דברים שיעזרו לקהילה. ובגדול נושא הטראומה ופוסט-טראומה קיבל אז עדיפות לאומית כמעט בכל הרמות. מה קורה פה, והשאלה באמת כמובן איך להתייחס לזה, אני חושב שמה שכולנו מבינים זה אנחנו כבר, נדמה לי שאנחנו ביום ה-19 של המלחמה, ולמרבה האכזבה, קרא לזה, או למרבה, או אולי גם הפתעה, יש איזו תחושה שזה רק בהתחלה. זה דבר נורא. המלחמות שעם ישראל, חברה הישראלית יכולה לעמוד בהן, הן לא מלחמות ארוכות. לפי דעתי, בעיקר ברמת האינטנסיביות הנוכחית שכל הצבא מגויס וכל המילואים מגויסים, וכל הכלכלה מושפעת וכולי וכולי. ובאופן טבעי גם ההשפעות הנפשיות, לפי דעתי, של הסבב הנוכחי יהיו מורכבות ויהיו ארוכות טווח. ואני חושב שיש לצפות לזה שגם הסוג של הבעיות, שאני תכף אדבר עליו ספציפית, וגם החומרה שלהם יעברו שינוי בחלוף הזמן. אנחנו רואים מצב של טראומות מרובות, של multiple traumatization, של multiple traumas, חטיפה ושבי ואובדן חיים, ובדידות קיצונית וחשיפה לסכנה ומה לא, ודאגה לילדים ומה לא. אני חושב שזה מה שזה אומר, ואני מעודד לראות את העבודה האינטנסיבית שנעשית בו בארץ. יש איזו הבנה שהכשרה של מטפלי טראומה היא הכרחית, בגלל ההיקף, בגלל המסיביות, בגלל שעם הזמן יתחילו להגיע גם הרבה מאוד מטופלים חדשים, וגם המטופלים הקיימים, חלקם מטופלים בהפרעות קשות, ביפולר אילנס, סקיצופרניה, סקיצואפקטיב, האנשים האלו צפויים לעבור כל מיני מצבים של נסיגות, של רילפ, שדורשים תשומת לב, אבל לא פחות חשוב מלטפל בטראומה, חשוב לדעת איך להבחן טראומה, איך למדוד טראומה, איך למדוד את סוג הטראומה, את ההיקף שלה, את העוצמה שלה, גם ברמה הסובייקטיבית וגם ברמה האובייקטיבית, ואיך למדוד את ההשפעות של טראומה. בקיצור, מדידה ואבחון הולכים להיות דבר נורא נורא חשוב, שצריך ללמוד אותו, צריך להכשיר אותו וצריך ללמוד אותו. צריך להבין את המשמעות של טראומה חוזרת ונשנית לעומת טראומה מקומית שמוגבלת בזמן. 9/11 הייתה טראומה מוגבלת בזמן ובמרחב. המלחמה הנוכחית היא טראומה לא מוגבלת, לא בזמן ולא במרחב. היא קורית למול עינינו במשך ימים על גבי ימים, בכל מיני צורות ותצורות שונות. וטראומה חוזרת ונשנית היא טראומה שדורשת הרבה יותר משאבים, גם ברמה הביולוגית, הפיזיולוגית, וגם ברמה הפסיכולוגית, כדי לאבד אותה, וכמובן היא גורם סיכון גדול יותר, כפי שאמרתי קודם. ברמה המיידית אני חושב שכולכם כבר ראיתם איך זה נראה, אצל עצמכם, אצל המשפחות שלכם, אצל המטופלים שלכם. מי שהיה באילת ראה את הדברים באילת, מי שהיה במקומות אחרים ראה את זה במקומות אחרים. אנחנו ברמה מיידית, תגובות הלחץ הראשוניות שנמשכות לפעמים כמה ימים, לפעמים כמה שבועות, שבוע, שבועיים, רמת חרדה גבוהה, פגיעה קשה בתחושת הביטחון. מבחינה מוחית אנחנו מתארים לעצמנו שיש איזה overactivity של אזורי הפחד במוח
האזורים שאמורים לשלוט באזורי הפחד, ה-prefrontal cortex, כאילו מתקשה להוריד את רמת העוררות הגבוהה, וכתוצאה מכך יש בעיות שינה, יש בעיות ריכוז, יש מצבים דיסוציאטיביים, הרגשה שזה לא קורה לי, אני לא מאמין מה שקורה לי, זה לא אני לא מכיר את עצמי, תחושות משתנות בין חוסר אונים קיצוני, והרגשת בדידות, והרגשה של נבגדות, לבין איזה תחושות אומניפוטנטיות, עם איזה צבע לפעמים מאני או מניפורמי כזה, המון רגשי אשמה. וכבר עכשיו, נגישות של תרופות זה דבר חשוב, אנשים רוצים להוריד חרדה, אנשים שותים יותר, ואולי אפילו משתמשים בסמים, אני לא יודע. בזמן הארוך אנחנו קודם כל נראה את מה שנקרא signature disorder של חשיפה לטראומה, שזה התסמונת הפוסט-טראומטית. היא מורכבת מכמה וכמה קלאסטרים של סימפטומים, הסימפטומים החודרניים, של לזכור, ושוב, בצורה של, או בצורה של דימויים, של אימג'לס חודרים, או בצורה של מחשבות, ההימנעות, הניסיון להימנע מלחשוב, להימנע מלזכור, להימנע מלדבר על מה שקרה, ההסתגרות, שזה דווקא איזה דפוס כזה שהוא דפוס טיפה יותר דיכאוני, לעומת הדפוס החרדתי של החודרנות, והפרעות רגשיות וקוגניטיביות, כאלו שפוגעות ביחסים הבין-אישיים, כאלו שקשורים לריכוז, וכמובן עוררות יתר. זה מה שיש בתסמונת הפוסט-טראומטית. היא ניתנת לאבחון בצורה פשוטה, בכלים מאוד מאוד פשוטים, למשל ה-PCL-5 הוא כלי מצוין, לא לוקח הרבה זמן להעביר אותו, אנחנו מיד יודעים מה קורה, ולגבי המילה אחת על התיאוריה של מה זה PTSD, יש כל מיני ניסיונות להבין את המקבץ הזה של הסימפטומים, כמובן שבראש ובראשונה מדובר באוסף של זיכרונות, כן? האופן שבו אנחנו יוצאים מן הטראומה הוא תמיד דרך הזיכרון, אנחנו זוכרים את מה שהיה לנו, לפעמים כל רגע זכור לנו, יש לנו תמונות בראש, התמונות האלו אנחנו לא נפטרים מהן, וישי הפרעה באופן שהזיכרון מקודד ומסודר במוח, בהיפוקמפוס למי שמתעניין באופן ספציפי. אבל יש תיאור אחד שהוא תיאור שונה, שגם לו יש תמיכה מחקרית לא קטנה, שקשורה ברעיון שבאופן בסיסי אנחנו כבני אדם, אגב לא רק בני אדם, גם חיות, בעצם כל הספישיס, אנחנו בנויים באופן כללי להצליח בתהליכי העיבוד של האירועים הקשים בחיים שלנו, בין אם זה מוות, בין אם זה מחלה, בין אם זה מצבי סטרס, המוח שלנו בנוי לזה, בנוי במרכאות. והנה, כשהוא לא מצליח לעשות את העבודה הזאת, מה שרייצ'ל יהודה וג'ו לדו קראו פעם, deficient recovery, לא מצליח לגמור את התהליך של העיבוד, אנחנו אז רואים את הסימפטומים גם החרדתיים עולים, ועם הזמן הם נעשים יותר ויותר כרוניים. כן הייתי רוצה להפנות את תשומת לבכם לשאלת האובדן והאבל על אובדנים. תראו, כקלינאים אנחנו רואים הרבה מאוד דיכאון אצל אנשים שעברו טראומה. אצל חלק מהם הדיכאון הזה הוא דיכאון, או מה שנראה כדיכאון הוא בעצם אבל לא פתור, או אבל ממושך, וככל שהאבל הזה מקורו באירועים יותר טראומטיים, ככה הסיכוי שלו להיות אבל ממושך ולא פתור הוא יותר גדול. ההבדל בין אבל רגיל, או בין אובדן רגיל,
לבין אבל טראומטי הוא בכך שהאבל הטראומטי הוא תגובה שנראית כתגובה דיכאונית למוות פתאומי ובלתי צפוי, בעיקר של אנשים שהם חשובים לנו, אבל לא רק. כלומר, הפתאומיות, ההפתעה וחוסר המוכנות. ובנוסף, האופן האלים ולפעמים האכזרי, שבו איבדנו את היקר לנו, מביא למשהו אחר. וזה נראה כמו תגובה דיכאונית, אבל יש לא מעט מחקרים שהראו למשל טיפול בתרופות אנטי-דיכאוניות, SSRIs למשל, לא עוזר בשביל לטפל בדיכאון שקשור באבל טראומטי. צריך משהו אחר. צריך משהו שיאפשר איזושהי עבודה גם רגשית וגם קוגניטיבית, כדי להשלים את האבל מתחילתו עד סופו, ולאפשר איזושהי יכולת להשלים עם האובדן. עכשיו, ככל שהאובדן הוא יותר אבסורדי, הוא יותר מטורף, הוא יותר אכזרי, כפי שאנחנו שומעים היום ורואים היום על הורים שאיבדו ילדים, על אנשים שאיבדו את הוריהם, אנשים מבוגרים שאיבדו את ההורים שלהם בגיל מאוד מבוגר, על חולים שנלקחו לשבי, על כיסאות גלגלים. ככל שיש משהו יותר אבסורדי ויותר אכזרי ויותר מפחיד במחשבה על איך בן אדם הקרוב לי מת, ככה כמובן היכולת להשלים עם האובדן היא נפגעת, והיא דורשת טיפול, והיא דורשת טיפול מאוד אמפתי, שיאפשר להשלים עם האובדן, עם הזמן. לעתים זה אפשרי, או ברוב המקרים נגיד שזה אפשרי, אבל זה דבר מאוד מאוד לא פשוט. אני זוכר מטופלת שהייתה לי מיד אחרי אירועי 9/11, היא איבדה את בעלה באחד מהמגדלים, אישה סינית, מאוד מאוד אינטליגנטית, זוג מבוגר שגרו בניו ג'רסי, והוא הלך כל יום לעבודה בוורלד טרייד סנטר, והיא הייתה מורה או משהו, והוא חזר הביתה, והוא לא חזר ממנהטן באותו יום, ולא חזר למחרת, ולא חזר אחרי שבוע, והיא מתארת, והיה משהו בתיאור של הטלפון האחרון שהגיע, ואחר כך הניסיונות שלה לטלפן אליו, להתקשר אליו, שעלו בתור, מתארת, אני זוכר שהיא מתארת לי בבכי, בכי קשה ומעציב מאוד, פעם אחרי פעם איזה ניסיון מאוד מאוד קשה שהיא עברה, בכך שהיא מנסה להציל אותו בעצם, וליצור איתו קשר, והוא נעלם מהמסך, כן? נעלם מהמסך. וחודשים היא התמודדה עם העצב התאומי שהיה קשור בסוג הזה של האובדן, שהוא מאוד קשור מאובדן שהוא אובדן יותר נורמלי, אובדן מבן אדם שהיה חולה ונפטר, אובדן מבעל חיים שחולה ונפטר. יש משהו באובדן הפתאומי והאלים שעושה את הדבר מאוד מאוד חזק. בואו ננסה לסכם עם כמה הערות שלי על איפה אנחנו נמצאים. קודם כל, אחד המסרים הכי חשובים שהיה לי היום עליכם, הוא בלהראות לכם שחשיפה לטראומה כשלעצמה איננה מחלה, זה לא פסיכופתולוגיה, אנשים נחשפים בהווה, נחשפו בעבר, ויחסו בעתיד לכל מיני טראומות, ועצם החשיפה היא עדיין לא אומרת הרבה על ההמשך. כהערת, אולי לא הערת שוליים, אבל הערה בסוגריים, הייתי מאוד מעורב בנושא פדויי השבי במלחמת יום כיפורים, חקרתי את זה מכל מיני כיוונים, ומאוד קרוב לאוכלוסייה הזאת, ואני מאוד מעריך אותם ומאוד אוהב אותם, אבל לפי דעתי, לתת למישהו אחוזי נכות על נפשיים,
על כך שהוא נחשף לשבי, יש בזה מסר בעייתי. אני מאוד מאוד בעד לתת אחוזי נכות נפשיים למי שיש לו בעיות נפשיות. מאוד מאוד בעד, מאוד בעד, מאוד בעד לעשות דסטיגמטיזציה של הפרעות נפשיות. אני חושב שהפרעות נפשיות הן לגיטימיות בדיוק כמו הפרעות רפואיות אחרות. אבל חשיפה לטראומה היא לא מחלה. במיוחד בגלל שלמוח שלנו, למוח האנושי, יש יכולת מאוד טובה לאבד אירועי פחד קיצוניים. ובגלל זה רוב האנשים הנחשפים לטראומה אמורים לחזור לתפקוד נורמלי. אגב, גם אנשים שנחשפו לטראומה קשה. ואנחנו רואים את זה כל הזמן, וצריך להניח, אני מציע להניח, אני מציע שנניח את זה, שנאמין בזה, שרוב האנשים שנחשפים למלחמה הזאת ולאירועי 7 באוקטובר, הם אנשים שכך או אחרת, לפעמים בעזרתנו, יחזרו לתפקוד פחות או יותר נורמלי, עם שריטות. וצריך לקבל את השריטות ולחיות איתם, וללמד אנשים לחיות איתם. מצד שני, כפי שראינו, ככל שהטראומה יותר מסיבית, כך שיעורי ההחלמה והחזרה לתפקוד נורמלי יורדים. צריך לדעת את זה, צריך לדעת, צריך להבין. דיברנו קודם על אובדן. ותזכרו את משל הקש ששבר את גב הגמל. ובמובן הזה אני תמיד אומר, ואני חושב שיש בזה משהו שהוא לא מאוד מנחם, אבל צריך לדעת אותו, שהשאלה האם מישהו יפתח תסמונת פוסט-טראומטית או לא, היא לא שאלה של אם, אלא שאלה של מתי, בסופו של דבר. זאת אומרת, לכל אחד מאיתנו יש נקודת שבירה שמעבר לה אנחנו לא יכולים יותר, וככה זה נראה אצל כשאנחנו מדברים עם מטופלים פוסט-טראומטיים. צריך עוד לזכור שהרצף של הבעיות הנפשיות לא מוגבל ל-PTSD. אני ממליץ להבין את זה ולהבין את זה באופן אמיתי. למשל, כשאתה מסתכל על התיקים הרפואיים של אנשים שהובחנו כסקיצופרנים, אתה הרבה מאוד פעמים מגלה, שבהיסטוריה הרפואית שלהם, בהיסטוריה הרפואית שלהם, יש חשיפה לטראומה, בעיקר בילדות, בעיקר חשיפה לטראומה בין אישית. אותו דבר אצל אנשים עם הפרעות ביפולריות. הרבה מאוד טראומה גם לפני וגם אחרי האונסט של המחלה. פה אני במיוחד מציע לשים לב לרעיון שאנחנו נראה הרבה פעמים דיכאון, אבל אנחנו נראה הרבה פעמים דיכאון אצל אנשים מפוסט-טראומה, גם בגלל שחלק מהסימפטומים הפוסט-טראומטיים, by definition, הם סימפטומים דיכאוניים, ואנחנו נראה הרבה מאוד פעמים חרדה. אנחנו גם מבינים, ואין לי כל כך זמן לדבר על זה, אבל עשיתי לזה עבודה לא קטנה, ש-PTSD היא הבחנה מאוד הטרוגנית. יש בה, כמו שאמרתי, גם סימפטומים של פחד וחרדה, וגם סימפטומים שנראים יותר כמו דיכאון ומשפיעים מאוד, למשל על ה-reward system במוח, ובגלל זה, הטיפולים שיש בידינו, הם לא טיפולים זה לא one type of treatment שמתאים לכולם, כן? One size fit all, בכלל לא. ההפך, למשל שאתם מקבלים מטופל, שכבר מסתובבים PTSD הרבה זמן, ובגלל זה הוא בא עם סימפטומים דיכאוניים, לפעמים אפילו דיכאון מג'ורי מלא, שהוא נלווה ל-PTSD, אם תיתנו לו רק טיפול CBT, שמתייחס לסימפטומים החרדתיים, כמו למשל חשיפה מתמשכת, אתם תחמיצו את היכולת שלכם לעזור לו בקטע הדיכאוני. ויש לנו גם עדויות מתוך הדמיה מוחית על כך. אני אומר את זה כי צריך לחשוב יצירתי, צריך לשלב בין תרופות לבין טיפולים פסיכותרפויטיים, וצריך לעשות את האססמנט שלנו עם הזמן המתמשך.
דיברתי על כך שאובדן טראומטי בדרך כלל מלווה במה שנראה כמו דיכאון והפרעות אבל. אני רוצה שוב לציין את העובדה שאנחנו עומדים לפגוש הרבה מאוד חטופים ושבויים. אני מקווה, אני מתפלל שהם יגיעו אלינו בהקדם. האנשים האלו נמצאים בסיכון מאוד גבוה להפרעות מתמשכות ומורכבות, חלקם. חקרנו כבר את נושא השבויים בעבר, למשל שבויי מלחמת יום הכיפורים. שבויי מלחמת יום הכיפורים התקבלו בארץ, בעיקר השבויים הירוקים, אלו שהם לא שייכים לחיל אוויר, בצורה מבישה. אגב, עד היום, או כמעט עד היום, הם לא זכו לכבוד שמגיע להם, הם הואשמו בכך שהם נפלו בשבי, הם נחקרו כשהם הגיעו לישראל בצורה שהיא נתנה להם הרגשה שמאשימים אותם בבגידה או וכו'. רק לאחרונה יצא הסרט הזה על המזח, שאני מקווה שחלק מכם ראיתם אותו, סרט מאוד רגיש ומאוד יפה. את האנשים האלו צריכים לקבל בחיבוק ולתת להם את הטיפול המתאים, כדי לתת להם טיפול מתאים צריך להבחן אותם, וצריך להבחן אותם על ציר הזמן. אני חושב שכמעט זהו, כן, מילה אחרונה על מה קורה כשלא ניתן טיפול. אם הטיפול בהפרעות פוסט-טראומטיות לא יגיע בזמן, אנחנו כמעט תמיד נראה הידרדרות, בעיקר אצל המקרים האחרונים. והידרדרות אצל אנשים פוסט-טראומטיים לא נראית טוב. ההפרעות החרדתיות נראות עם הזמן יותר כמו הפרעות דוקרניות, והדיכאון מגיע עם מחשבות אובדניות, עם טיפול עצמי בתרופות, עם התמכרויות. בארצות הברית במשך תקופה ארוכה, 22 חיילים אמריקאים, חיילים לשעבר, התאבדו כל יום בארצות הברית, עד שה-VA החליט שזאת בעיה מספיק חמורה כדי לתת לה תשומת לב. אז אנא תחשבו על הנושא הזה גם כן, והייתי רוצה לסיים בזה, ותודה רבה על ההקשבה. תודה יובל, תודה על הרצאה מדהימה עם המון ידע שאפשר רק להמשיך עוד ועוד להקשיב לך. מצטרף אלינו גם שלמה. אז אני רק אגיד שיש המון שאלות בצ'אט וב-Q&A, וברשותך, אם אפשר נשאל כמה עכשיו. לא לפי סדר, אבל פרופסור גיל זלצמן אומר קודם כל תודה על ההרצאה. הוא מזכיר את אסון הבונים, התנגשות של רכבת בשיירה של אוטובוסים עם ילדים במרחק שונה, והיה מידע שאוטובוסים שהיו יותר רחוקים פיזית, שיעור התסמינים היה יותר נמוך יחסית. והשאלה אם יש בדאטה שלך ביסוס לממצאים שמרחק פיזי מהאירוע מקטין עוררות ותסמינים. כן, שלום גיל, טוב לשמוע ממך. כן, בהחלט הרעיון הזה שמרחק מנקודת האימפקט הוא משתנה בתוך האלגוריתם הזה שדיברתי עליו קודם, של dose response relationship, היא נקודה מעניינת. אנחנו ראינו את זה גם בהתקפות הטילים מרצועת עזה, משהו כמו לפני 5 או 6 או 7 שנים, שורה ארוכה של מחקרים שעשיתי עם פרופסור אבי בסר מספיר, שהראו בדיוק את זה, שככל שאתה מתרחק מהגבול, או בשפה האמריקאית זה נקרא Ground Zero, אתה רואה פחות סיכון לפיתוח הפרעות פוסט-טראומטיות. העניין הוא שאני חושב שאנחנו חיים בעידן קצת יותר מורכב.
וזה עלה בשיחות שהיו לי עם הצוותים בשלוותה וגם בביקור באילת, יש איזו תחושה כזאת שכולם חשופים ללא קשר למיקום שלנו. שוב, מאוד קשור לנגישות האינטרנטית, ה-notifications, ההודעות שאנחנו מקבלים בטלפונים שלנו, אנחנו כל הזמן שם, בין אם אנחנו שם ובין אם אנחנו לא שם. ומציע לשים לב לנקודה הזאת. תודה. כולם פרופסורים היום בערך בצ'אט, אני מצטער, אבל פרופסור יסי לוי בלז, כמובן גם אומר תודה על ההרצאה ועל כל המידע, ויוסי שואל על ממצאים של ג'ורג' בוננו על חוסן, ואפשר גם אולי להזכיר מחקרים של רייצ'ל יהודה. האם מה שאנחנו חווים פה, מבחינת טראומה, שזה man-made, עם כל התיאורים הגרפיים ורמת הרוע, הם טראומה שבכלל ניתן להשוות לאסון התאומים או אסונות טבע? כן, אז התייחסתי לזה קצת. שלום יוסי, טוב לשמוע ממך. אסונות הם חלק מעולמנו, שיטפונות, הוריקנים, ציקלונים, מפולות בוץ, דברים מאוד מסוכנים קורים בעולם, חלקם הם קשורים בכלל להפרות אקלימיות קשות, אנשים מאבדים בתים, מאבדים רכוש. המחקרים הקודמים, וזה נכון, הראו שככל שהטראומה יותר מתרחשת בין אדם לחברו, כך היא יותר קשה. אני חושב שיש משהו שהוא קשור באיך נבנה זיכרון אנושי. ואני חושב שזיכרון אנושי שקשור בציפייה מבני אדם להיות אמפתיים או טובים אחד לשני, ולאכזבה כשזה לא קורה, בין אם זה מורה או ממקף בצבא שמטרטר אותך, או חס וחלילה מפקד או קולגה בצבא שנוטש אותך. אני שם איזה כותרות כלליות כאלו שאני בטוח שאנשים ברמה אסוציאטיבית כזאת או אחרת מבינים למה אני מתכוון. ככל שהדברים נעשים יותר אישיים או בין אישיים, ככה הם יותר כואבים, ככה הם יותר זכורים, ככה הם פחות נסלחים, ולצערנו, אירועי טרור הם תמיד מביאים לנו את הרוע האנושי בהתגלמותו. מלחמה זה דבר אחד, למשל, מלחמה של חיילים שיורים אחד בשני בטנקים, זה דבר אחד, לא שהוא פחות קשה, אבל להתקל ברוע אנושי צרוף ממרחק קצר, זאת חוויה אחרת לגמרי. בהקשר הזה גם נזכיר שיש גם משמעות להקשר הבין אישי, ואנחנו יודעים שקורבנות עינויים הם האנשים שיש להם אולי סיכון מאוד מאוד גבוה. נכון, אבל מצד שני, עידו, רק יותר לי, לא כדי לאזן, אלא כדי להראות הצד השני הוא בדיוק הצד שלנו. יש איזה שני היבטים, כלומר, אנשים גם יכולים להיות טובים אחד לשני, יכולים להיות אמפתיים, יכולים לטפל, יכולים לעזור, יכולים לצאת מגדרם כדי להגן עלינו, כדי להגן על ילדיהם, כדי להגן על ילדים של אחרים. צדיקי עולם מקבלים מקום מיוחד בהיסטוריה האנושית. אני חושב שזה מה שאנחנו מחפשים פה, אני חושב. מה שאנחנו מחפשים פה היום ובכלל, בתור אנשי בריאות הנפש, זה לעשות אותו דבר אבל הפוך. ואכן גילוי סולידריות, גילוי אלטרואיזם, הם דבר מהמם, וגם הוא דבר שניתן לזכור אותו, ניתן ללמוד ממנו, ניתן להיות מושפע ממנו. עוד 2-3 שאלות מהצ'אט, ואני כמובן
ניתן מקום גם לשלמה. האם העובדה ששואלת יעל, דוקטור יעל כספי מחיפה, האם העובדה שהעדשות דרכן אנחנו שופטים את ההשפעות של האירועים הטראומטיים ההמוניים האלה, משקפיים פסיכיאטריים, פסיכולוגיים, לא מפספסים השפעות קשות או גורמי חוסן? היא נותנת דוגמה, גורם חוסן שאולי אין לנו בארץ, זה ארגוני עובדים שמתארגנים לתת טיפול לאלה שנתנו את התגובה הראשונה, כמו שוטרים, מכבי אש, לוחמי אש, ואולי הקמה של ארגונים יהודיים כאלה יכולה לעזור במניעת אובדן, זהות וקבוצת שייכות. זאת אומרת, הנגשה של טיפול שלא דרך השירות הנפשי, פסיכיאטרי וכו'. מאוד חשוב לשלב פנימה הורים, מורים, קהילות, קבוצות הוואטסאפ, למיניהם מאוד חשוב לבזר את מוקדי, את ספקי התמיכה החברתית. בכלל, אם יש לי מסר כללי על כל מה שקורה פה ומה שנצטרך בחודשים ובשנים הבאות, ואני אסלחו לי על השמלציות, זה לעבוד כצוות. זה להיות ביחד, זה להתחיל בבוקר ביחד ולגמור בלילה ביחד, ולהמעיט את הלבד ואת הבדידות, ותמיכה חברתית מוכחה שוב ושוב בכל המחקרים כגורם מספר אחד בחוסן נפשי, בהורדת הסיכון, אנחנו רואים את זה כשאנחנו שולחים אנשים מבתי החולים הפסיכיאטריים אחר כך לקהילה, אנחנו רואים את זה בכל תחום. עלתה שאלה ביחס למעורבות של ילדים. שאלה שאולי ב-9/11 היו מעורבים פחות ילדים יחסית, בניגוד לאירועים שקרו עכשיו באוקטובר פה בישראל, ואם תוכל אולי לשתף במחשבות שלך על טראומה בילדים ועל האפשרות לחוסן והחלמה. כן, אז קודם כל אני לא ממש מומחה לילדים, למרות שהתחלתי את הקריירה שלי כקלינאי בתור פסיכולוג של ילדים, וישבתי איתם על שטיח ועשינו כל מיני דברים מאוד נחמדים. אני רוצה להדגיש את הנושא של איך הורים יכולים to shield, להגן או לעטוף ילדים גם תוך כדי הטראומה וגם אחרי הטראומה. ילדים בעיקר ככל שהם קטנים, יש יכולת יותר גדולה ממש לחסוך מהם חלק גדול מהמרכיבים הטראומטיים. שמעתי מאב שהיה בממ"ד עם שתי הילדות הקטנות שלו, ששעות מאוד קשות, המחבלים בחדר השני, המחבלים יורים על דלת הממ"ד, הוא מחזיק אותה בכוח ביד ולא נותן להם להיכנס, והילדה הקטנה שלו, החמודה, שואלת, אבא, מה זה היריות האלו? זה חיילים? אז הוא אומר לה, כן, זה חיילים ששומרים עלינו. והילדה אז מפהקת, פיהוק גואל כזה, ונרדמת לשעתיים-שלוש, וחוסכת לעצמה שעות ארוכות של מתח וחרדה. אז להורים יש תפקיד נורא חשוב, והתפקיד הזה הוא להגן, הוא לחסוך באינפורמציה, קשור גם בחשיפה לסושיאל מדיה, ובלתת איזשהו מבנה נרטיבי לכל ההורים, לא כל מה שאנחנו חושבים על הצבא, על הממשלה, על המחבלים, על עצמנו צריך לבוא לילדים שלנו, וככל שהם קטנים ככה זה יותר חשוב. סליחה שהעצה שלי היא מוגבלת, כן. לא, המון ידע חשוב וגם עם הרבה היגיון, common sense ו-psycho-education. אולי אני דווקא רוצה לפתוח את השאלה לשניכם, שלמה ויובל. שואל פרופסור רן בליצר, האם אפשר לפרט יותר על התערבויות שהוכחו כיעילות, מועילות, בטווח המיידי והלא מיידי, בהפחתת ההשלכות
PTSD, עם כל העניין של סף אישי, אם יש התערבויות גם שניתן ליישם בלי הכשרה מקצועית עמוקה, דיברנו על זה בימים האחרונים, לאור הסקאלה גם של האירועים, הכשרות של אנשי ככה גייטקיפרס ולא בהכרח מטפלים מקצועיים, אני מרחיב את השאלה, אז בבקשה. שלמה רוצה להתחיל? יובל, קח את זה, אותי הם שומעים כל הזמן, קח את זה אתה. טוב, אז ככה, התערבויות בטווח הקצר, ככל הידוע לי, לא נעשו הרבה מחקרים על יעילות של התערבויות בטווח הקצר כדי למנוע השפעות פוסט-טראומטיות יותר ארוכות. לא נעשו, נכתבו פרוטוקולים, וה-WHO והצלב האדום, וצבאות, וכל מיני ארגונים משתמשים בהם של מה עושים בשלב המיידי כדי להוריד חרדה, כדי לארגן את האוריינטציה, כדי להביא אנשים לפעילות. הם נשמעים טוב, אני מסכים עם האינטואיציה שמאחריהם, והיעילות שלהם, היעילות המניעתית שלהם, לא הוכחה, או אני אגיד לא הוכחה מספיק, לצערי, וזה קורה במשך שנים, וטראומה פוקוס, acute approaches כאלו, מכל מיני סוגים, הם נמצאים על הנייר, הם נמצאים באינטרנט והם לא נבדקו. מה שאני מציע לא לעשות, אני אגיד ככה, אני לא חושב שהם יכולים להזיק בכלל, אלא אם כן הם נעשים בצורה לא נכונה. ותסתלחו לי על הפשטנות, למשל, אם אתה מכניס צוות של חיילים מתוך החדר, נקרא psychological debriefing בצורה המקורית שלו, ואתה מביא את כולם פנימה, וביניהם יש אנשים שדווקא זקוקים לאיזו סגירה, אפילו הכחשה או הכחשה מועילה כזאת, והתרחקות לעומת אנשים שהם מוצפים, אשמים, חרדתיים או כועסים, אתה מסתכן בכך שתהיה איזו קונטמינציה בחדר של החרדה, של הפתולוגיה, תזלוג כזה מהאנשים היותר לא יציבים, לאנשים שבאופן עקרוני לא כל כך זקוקים למה שאתה הולך לעשות. אז השאלה, אז יש פה כמה מרכיבים שכדאי לשים אליהם לב, שלהתערב, כן, לדבר, כן, לאפשר לאנשים לישון, לאפשר לאנשים להביע את עצמם, לעזור להם בצרכים המיידיים שלהם, לחבר אותם לבני משפחה, לחבר אותם לעצמם, לחבר אותם לאקשן, לארגן להם טיפה את החוויה. אני לא חושב שאפשר לעשות יותר מזה, ואני אפילו אגזים ואומר אל תסתפקו בזה. כלומר, הדבר הכי חשוב זה מה שקורה נניח אחרי חודש ואילך, בטראג'קטורי הזה של קדימה, שקצת הצגתי לכם דאטה עליו, מה תעשו אז? האם אתם תמדדו את חומרת הסימפטומים, פשוט הייתי מפשט את זה לדברים מאוד פשוטים, האם תדעו משהו על רמות החרדה בבייסליין ואיך הם משתנים לאורך זמן, חומרת הסימפטומים פוסט-טראומטיים, גם דיכאון, אם לא תמדדו בהתחלה, לא תדעו מה קורה בהמשך, אם לא תתעדו בהתחלה, לא תדעו מה קורה בהמשך, והייתי יותר מודאג מהשלבים שבהם הסימפטומים נראים יותר ויותר כרוניים, מאשר מכל דבר אחר. אז אני אומר, אפשר לעשות דברים בהתחלה, זה נהדר שירדנו לאילת, הפעילות שם היא מאוד מאוד מבורכת, אבל האם וכמה היא תמנע השפעות פוסט-טראומטיות כרוניות בזמן הארוך, קשה לי להגיד בשלב הזה. שלמה, אתה רוצה להתייחס לאותה שאלה על התערבויות? אני כמובן מסכים עם כל מה שיובל אמר, אני כן אוסיף אולי לשאלה החשובה של רן, לגבי התערבויות שניתן ליישם גם ללא העמקה
בתוך הכשרה ארוכה, או שימוש בפרוטוקולים מובנים שהם מאוד time consuming ודורשים הרבה משאבים מהמערכת. זו שאלה קריטית כאשר אנחנו מדברים על מתאר שבו צפויים להיות לנו כל כך הרבה פונים, והתשובה היא שאין על זה המון ידע. יש לזה ידע בהרבה מאוד תחומים, אבל לא ב-PTSD, לגבי כל מיני אופציות של טיפולים מדורגים או טיפולים מרובדים, אבל כמו שזה נראה ברגע זה, זה נראה כאילו לא הולכת להיות לנו ברירה. כלומר, אם אנחנו מתכוונים לשים את כולם באיזשהו תור ל-prolonged exposure, CBT, EMDR, אנחנו כנראה הולכים לפספס את הנקודה, אז אני חושב שזו סוגיה שבהחלט חשוב לשים אותה במרכז. אני רוצה ככה בסוג של אקט סיכומי, לתת 6 דגשים שאני כשלומו לוקח מההרצאה מרחיבת הדעת של יובל, בייחוד בגלל הרלוונטיות העצומה שלהם למה שקורה עכשיו. דבר ראשון זה החשיבות של אובדן, של לוס. זה דבר שנחקר ודובר, אבל אני לא מכיר הרבה מאוד פרוטוקולים מערכתיים ששמים את הדבר הזה כל כך במרכז, בצורה כל כך רובסטית, כמו שיובל מדבר עליה. תשימו לב בגרפים עד כמה הדברים האלה באים לידי ביטוי. במה שקורה עכשיו זה כמובן מאוד רלוונטי. אנחנו אחרי אובדן של כל כך הרבה אנשים, וכל כך הרבה אנשים שהם טראומטיים בגלל שהם היו בקרבה מאוד גדולה, או באותה קהילה. אז אני חושב שלוס, האובדן, כערך שנכנס חזק מאוד בפרמטרים שלנו, סביב השאלה איך לנהל את האירוע המורכב הזה, זה דבר מאוד חשוב. הדבר השני שאני לוקח זה דבר שהוא ידוע ונחקר, וליובל בעצמו יש הרבה מחקרים בעניין, על האיכות של הטראומה הקיצונית. מה המשמעות של טראומה שהיא לא טראומה רגילה, ופה אנחנו כמובן בטראומות מאוד קשות, צריכים לתת לזה את הדעת. המחקרים שמראים שבטראומה שהיא טראומה נינוחה יחסית, אחוז ה-PTSD נע בין 5-7%, ובטראומה קיצונית 45 ו-50%, זה נתון שהוא נורא משמעותי בשבילנו, וזה נתון שכדאי לשים לב עליו. הדבר השלישי זה החשיבות של הדיכאון. את זה אני אומר דווקא בתור קלינאי, יש איזשהו משהו שכשאנחנו נותנים כותרת של PTSD, אנחנו קצת מחביאים את כל הדברים האחרים. והדבר הזה הוא משמעותי מכיוון שמטופל שיש לו קומורבידיות של דיכאון ו-PTSD, אם לא נטפל בו בדיכאון, יהיה לנו נורא קשה לטפל ב-PTSD שלו, אז זה עוד נקודה שאני לוקח, כי יובל תמיד מקפיד לדבר על הדבר הזה. ועוד 4 נקודות שהן פחות ספציפיות, אבל אני חושב שהן נורא מרשימות בלשמוע אותך. דבר ראשון, יובל, זה עניין של צניעות, לדעת ללכת להשתמש בידע חיצוני, לדעת להשתמש במה שדברים יודעים, ואנשים יודעים והם כבר עשו בעולם, אנשים שהיו באזורים כאלה, או באזורים שאיכשהו יש להם איזשהו דמיון למה שאנחנו עוברים עכשיו ועומדים לעבוד בעתיד. הדבר השני זה הכשרה מסיבית. הכשרה מסיבית של הרבה מאוד אנשים. יובל, אתה היית מעורב בזה באופן אישי אחרי 9/11, זה משהו שכנראה אנחנו צריכים לעשות איתו משהו ודי מהר. והדבר האחרון זה לחשוב פשוט. לחשוב פשוט, אנחנו מבינים שצריכים למדוד, אבל צריכים למדוד פשוט. אנחנו צריכים לבנות טראג'קטוריז, אבל אנחנו צריכים לבנות טראג'קטוריז פשוטים. אנחנו צריכים לעשות דברים שהם sensible, שהם פשוטים, שהם לא יותר מורכבים, ושמכבדים את זה שכנראה לפעמים הכלי החשוב ביותר שאתה יכול להשתמש בו אל מול סיטואציה מאוד מורכבת ורב משתנית, זה פשוט לחשוב בצורה בהירה, צלולה, כזאת שלפעמים קצת מוותרת על דיוק ועל מורכבות, אבל מבינה שהיא צריכה לזוז כמה שיותר מהר קדימה. ואני רוצה, יובל, להצטרף להמון אנשים שכתבו, המון תודה על ההרצאה המקסימה הזאת. תודה רבה שלמה, תודה יובל. אני אגיד ששניכם, עם כל הידע הזה, מביאים גם הרבה מסר של תקווה לצד כל הדברים הקשים שאנחנו עוברים, להרבה מאוד מטפלים ומטפלות שיוכלו אחרי זה לעשות טוב לאנשים אחרים, אז תודה לשניכם, תודה רבה, שיהיה לילה טוב. לילה טוב חברים. לילה טוב לכולם. לילה טוב.